עכשיו אני רוצה לתת איזה טיפ מסוים, אוקיי? בנושא של פיתוח שיחה ואיך לגרום לבן אדם השני להרגיש בנוח בפיתוח שיחה או איך לגרום לבן אדם השני לא להרגיש בנוח. לפעמים רוצים לגרום לו להרגיש בנוח, לפעמים רוצים לגרום לו להרגיש לא בנוח. עכשיו אולי זה יישמע טריוויאלי, אבל כידוע הרבה דברים שנראים טריוויאליים ולא באמת טריוויאליים. בכל מקרה, רון אומר שכשמפתחים שיחה ושואלים מישהו שאלה, מה שצריך לעשות, חלק מפיתוח שיחה זה בעצם שאלת שאלות. ששואלים את הבן אדם השני שאלות וככה מפתחים שיחה. מראים לו שמתעניינים בו ואז שואלים אותו שאלות והם מפתחים שיחה. אז רון אומר שכששואלים שאלה, צריך לשים לב שלא יהיה מצב שמכניסים את הבן אדם השני לקונפליקט בגלל השאלה. לדוגמה, ששואלים אותו שאלה שהוא לא רוצה לענות עליה, או לדוגמה, שאלה שאחת מהתשובות לא תהיה נוחה לו. כי לפעמים בן אדם מפתח שיחה, מנסה לשאול שאלות, והוא לא שם לב שהוא שואל שאלות שבן אדם השני לא רוצה לתת, לדבר על הנושא, או שאחת מהתשובות עלולה לגרום לו להרגיש לא בנוח. ולכן פרקטית, לפני ששואלים מישהו שאלה, כאשר מפתחים שיחה, לפני ששואלים אותו שאלה, תחשוב בראש שלך, אוקיי, מה התשובות שהוא יכול לתת לי, והאם אני הייתי נותן את התשובות האלה, האם אני חושב שאני הייתי מרגיש לא בנוח מאחת מהתשובות. זה באופן כללי, או איזה סיבות יכולות להיות לו להרגיש לא בנוח מהשאלה שלי. דהיינו, למה הוא לא ירצה לדבר על הנושא הזה? זה הטיפ. אז עוד פעם, כאשר שואלים מישהו שאלה, לשים לב גם שהוא רוצה לדבר על הנושא הזה באופן כללי, כאילו לעשות ולידציה לדבר הזה, וגם לבדוק את כל אחת מהתשובות האפשרות לשאלה, לוודא שגם הוא יגיד לי ככה וגם הוא יגיד לי ככה, הוא ירגיש בנוח. כדי לא להכניס אותו לאיזה מלכודת שהוא יצטרך לתת תשובה שהוא לא מרגיש איתה בנוח, ואז הוא דווקא ישנא אותך על זה ששאלת אותו שאלה. וגם דרך לגרום לבן אדם להרגיש לא טוב. נכון, ואם אתה רוצה לגרום להרגיש לא טוב, אתה יכול לשאול אותו שאלה שאתה חושב שהוא לא רוצה לדבר עליו. אמת לאמיתה. טוב, הבנו את הסיפור?